הוא בולם אותו ככה, בקלות. אחד תופס, אתה מבין? זה רק ליתר ביטחון, אבל הוא בלם אותו ממש יפה, הוא בלם אותו. יאללה, אני אותי. רגע, מחכים שם. מחכים שהמניאק יזוז ואז אנחנו מתחילים. אתה מוכן לרוץ? יש מקום יותר גדול. אני אומר לפתוח למטה את השערים, יש לנו שם מרווח ענק שם. יאללה, בואו. יאללה, הבן אדם עם הג'ויסטיק הגדול. אתה רוצה לרדת למטה, לבית ספר? נעול שם. יאללה, שיראו פה. יאללה, יעקב, קח. טייק 5. וואי. בוא, תעלה. זהירות על העמוד חשמל. וואי. וואי, הוא מגיע למעלה. אותו לו משקל אולי, לא. ראית איך זה עשה? כן, טוב מאוד. רק שלא יקרה הגומי, כי הוא קודם שוקע אחד. זהו, אתה נותן לך את זה, ואני שולח אותו לפה. תעלה. אני רוצה לבוא יותר לפה. תעלה עכשיו גבוה. בוא אליי, אילון. מי הבית? מלמטה להציג. אילון, בוא אליי. אם השוטר בא הוא לא יכול לפרוט אותו, אז זה התושבים הזה. עכשיו עם הבטריה, יאצ'ה. בוא נראה דובר מישהו, בראש. גבוה! מה, נגמר הבטריה? לא ראינו, לא שמענו. לא היינו פה. כלום, אחי. איזה יופי, בלם אותו, נכון? יאללה, עוד אחד. זה היה לפני, זה היה אחרי, זה היה יופי. לא, אני מפחד פה מהכבלים, אחי. אבל תעלה פה, שם, מה? תביא, אני אעלה אותו. תביא אותו, אני אעלה אותו. אתה צריך עכשיו מהמיטה שלך לדעת לשלוט בזה.